בזמניך תפדה וכתיב, ופדוי מבין חודש תפדה, בערכך כסף 5 שקלים, בשקל הקודש 20 גרה הוא. ויעלה לפניך כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה וכוונותיה, ותרי"ג מצוות התלויות בה, ולתקן את שורשה במקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בורנו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשי ידינו כוננה עלינו ומעשי ידינו כוננהו. עכשיו תקרא בקול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. היא מקחית את הבן שלה. שעה טובה, שעה טובה, יש לנו ילד חדש במשפחה. רגע בבקשה, רק רגע. קיבלתי ממך 5 סלעים אלו בפדיון בנך, והראה לך פדוי כהן כדת משה וישראל. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו לאבותינו, כשם שזכה הבן הזה לפדיון, כך יזכה לתורה ולמצוות ולחובה ומעשים טובים בחיי אביו בחיי אמו וסבא וסבתו וכל המשפחה, אמן. כי רצון. עכשיו אנחנו נעשה לכם ברכה גדולה בעזרת השם. תחזיקי פה למעלה יפה. יברך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, שתזכו לחיים טובים, לעושר ועושר, שנזכה כולנו להיות בבר מצווה שלו, עם עוד אחים ואחיות בעזרת השם. זה כמו כתובה, הנה סבא, בוא סבא.